הכל טוב, בשורה טובה. בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה ומענייני הזמן. בעזרתו יתברך. פרשת השבוע, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני, וירא אל אברהם, אל שדי ואל יעקב ואל שדי, ושמי אדוני נודעתי להם. ואחר כך מוסיף הפסוק ואומר, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, אשר מצרים מעבידים אותם באזכור את בריתי. מה זה נאקה? צעקה. שאדם צועק מעומק ליבו, פלל, צועק. השומעים. וזה סוד ויסוד, ותמיד צריכים לזכור את זה לעצמנו. כשאדם בא לפני הבורא יתברך, וקורא, צועק, בוכה, מעומק דליבה, זוכרים ושומעים. גם בפרשות שעברו, פסוקים מדגישים את זה. ויהי, פרשה שעברה, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו בתעל שבתם אל האלוקים מן העבודה. לפני הרבה שנים שמעתי מאמא שלי עליה שלום, ועכשיו מצאתי זה גם במפרשים. אמרה, מצרים זה היה כמו רוסיה של סטלין, שכל הגזרות וכל הצרות שהיה עושה, ואסור לאף אחד לבכות ולהתלונן. הכל בסדר. מי שהיה אומר מילה אחת, תולים אותו על עץ גבוה 50 אמה. אתה מבין? ככה זה, אלה שהם רשעים, דיקטטורים, ככה הם מתנהגים. אתה צריך להגיד, הכל טוב, הכל טוב מאוד. רק בשעה, אז לא ירשו גם לישראל לצעוק, לא ירשו לישראל לבכות. מה אתה בוכה? לא ניחה לך מה שפרעה עושה, אחר כך מטפלים בו. לכן, אני צריך לומר, הכל בסדר, הכל טוב, הכל יפה. אבל ברגע שהתפגר פרעה, וכולם צעקו ובכו, אז ישראל גם כן צעקו, וגם הם בכו. אבל לא בגלל שפרעה מת בשעה טובה ומוצלחת, אלא מן העבודה, לכן הפסוק אומר, וימות מלך מצרים, וינחו בני ישראל מן העבודה ויזרקו. עד אז גם את זה לא ירשו לעשות. היו צריכים להגיד, הכל בסדר, הכל בסדר, יש לנו מלך צדיק, יסוד עולם, למזוב הצדיקים, למזוב חמורים, אתה מבין? כן, ככה. אז, אבל עכשיו הייתה הזדמנות לבית ישראל ויצעקו, והכלל, כשצועקים, שומעים. זה כלל לכולם, כמו שנראה בהמשך. וגם כשהקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו, אומר לו, ויאמר אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, וגומר, ראיתי את עוני עמי ישראל של מצרים, מעבידים אותם, ואת צעקתם שמעתי. כך כתוב שם, ואתה צעקת בני ישראל באה אליי. שצועקים, שומעים. זה כלל גדול בתורה. ואני רוצה להקריא פסקה נפלאה שמצאתי בספר מחנה ישראל של רבנו חפץ חיים זצ"ל. כבר דיברנו כמה וכמה פעמים שרבנו חפץ חיים זצ"ל היה בגדר ליבם של ישראל. דהיינו, בזמנו, בתקופתו, דאג לבית ישראל, לכן עשה את החיבורים הנפלאים שלו, 30 אולי יותר מספרים שהוא כתב, והכל בעבור בית ישראל. למשל, למה הוא כתב ספר חפץ חיים? הלכות לשון הרע, שמירת הלשון, ענייני לשון הרע, שזה היה מאוד מאוד בוער לו, וכתב את הספרים הרבים על זה, זכור למרים ועוד. למה? כי הוא רצה גאולה. די, כלל ישראל קרוב ל-2000 שנה בגלות שחורה, וכבר אנחנו צריכים גאולה. נו, מה הייתה הסיבה של החורבן? אמרה הגמרא במסכת יומא דף ט' עמוד ב', בית שני, היה להם תורה, היה להם גמילות חסדים, ונחרב מפני שנאת חינם. ואומר רש"י במסכת גיטין דף נ"ז עמוד ב', שנאת חינם ולשון הרע. זה זוג שהולכים ביחד. כשאדם שונא את השני, תמיד תשמע שהוא מדבר עליו רעות, משמיץ אותו וכיוצא בזה. אז אמר הרב חפץ חיים זצ"ל, אם היה בכוח העוון הזה להחריב בית, בית מקדש עומד, 420 שנה עמד בית שני, והיה בכוח העוון הזה לסתור ולהרוס ולשרוף את בית המקדש, כל שכן וקל וחומר שיש בעוון הזה לעכב מי שיבנה בית. אם בית קיים ועומד, היה בכוחו להרוס ולהחריב, אז בוודאי יש בכוחו לעכב מי שיבנה. לכן, כך כותב גם בהקדמת החיבור שלו. לכן זה היה אצלו בנפשו, וכתב את החיבור הזה. אותו דבר מה שהוא כתב ספר משנה ברורה. למה?
כמו שהוא כותב בהקדמה, נהיה ריבוי דעות, יש בחורנים ככה, זה אומר כך, יש דעות, מחלוקות וכו'. והאדם הרגיל לא יודע מה יעשה, ככה, ככה. אמר, אני אכתוב להם משנה ברורה והלכה ברורה במקום אחד. לכן תרח 30 שנה, 30 שנה מחייו הקדיש בשביל החיבור הזה, משנה ברורה, על שולחן ערוך אור החיים, לבאר ולפרט, כמו שהוא כותב גם בשעה. וכן, כשהיה זה פרצה בענייני הצניעות של בנות ישראל, כתב חיבור שלם, גדר עולם, שאיך להתנהג בענייני הצניעות, ושם הוא מעריך מאוד מאוד במעלה, בחשיבות, בשכר, וחס ושלום להפך. למה? כל דבר ודבר שהוא ראה שיש איזה קלקול, איזה חיסרון, איזה משהו לא כהוגן, עמד וכתב חיבור שלם. כשרצה לחזק ענייני החסד, כתב חיבור נפלא מאוד, אהבת חסד. אהבת חסד. מי שקורא בחיבור הזה, כל כולו שואף וחפץ להיות באמת איש חסד. והעיקר העיקרים שלו שם, זה ענייני הגמילות חסדים, הגמח. שאדם ידע שאם יש לו כסף, הוא סתם לא ישקע בבית באיזה בוידם ובאיזה מתחת לבלטות, והרבה פעמים קורה שהוא שם מתחת לבלטות ושכח איזה בלטה, ואז הוא צריך להוציא את כל הבלטות, אתה מבין? הרבה זמן זה שוכב שם. שידע לשים בקופת גמילות חסדים, ויש מצוינים, בטוחים, אתה יכול לשים שם שקט ושענן, וכמו שהוא כותב, המצוות האלה שהוא עושה, וגם בלילה, בשעה שהוא יושן, הגמח עובד ופעיל, ונזקף לו זכויות זכויות. ויותר מזה, אומר, אפילו אם אדם לא יפקיד 100,000 דולר, יפקיד 1,000 דולר. אבל כיוון שה1,000 דולר האלה הם יחד עם כל הכסף של הגמח, נחשב כל הלוואה שיש לו חלק בה. שאדם יבין, כתב עניין ספר אהבת חסד, אהבת חסד, הקדוש ברוך הוא לא מבקש שנעשה חסד, אלא שנאהוב את הדבר, אהבת חסד, זה מה שחפץ מאיתנו, זה לחזק את הדבר הזה. וכן שאר הדברים, אחד החיבורים שלו היה מחנה ישראל. מה עניינו? אז ברוסיה רשעה, היה הגזרה של הקנטוניסטים. מה זה גזרה? היה שם אחד מהצרים הארורים, רצה להעביר את ישראל על דתם ועל דעתם. טוב, איך יעשה? כולם מקיימי תורה, כולם אוכלים מסור נפש. אמר, יש לי פתרון. אני אקח את הילדים, הילדים של היהודים, מגיל 5, מגיל 6, ואז אני אוכל לחנך אותם לעבודה זרה, לנצרות וכו' וכו'. עם הגדולים, אני לא יכול, מוכנים לסור נפש, אבל ילדים, ניקח אותם, נגדל אותם אצלנו, בין הגויים, נאכיל אותם טרפויות, יחללו שבתות, ממילא, דידה נצח, כך הוא חשב. ואז הייתה הגזרה כמדומני למעלה מ-30 שנה, שהיו לוקחים את הילדים הקטנים לצבא הרוסי 25 שנה. זה היה אז הגזרה של הקנטוניסטים. פלא, מה שראיתי בספר קובץ מאמרים של רבנו אלחם וסרמן, זכר צדיק לברכה, השם מקום דמם, תלמידו הגדול של רבנו חפץ חיים, שהוא אומר שהוא שמע מרבו, חפץ חיים זצ"ל, על מה ולמה באה הגזרה הנוראה הזו, האכזרית הזו, של הקנטוניסטים שלקחו את הילדים לצבא. על מה? באותה תקופה חשוכה, תקופה הזו של הצרות והאיסורים הללו, סיפרו שכמעט לא נראה חיוך על פני היהודים. זה חטפו לו את הבן, זה חטפו לו את האח, יכול לשמוח. אז מספר שמה, בלחונון, מה שהוא שמע. אומר, שמעתי ממורי בעל חפץ חיים זצ"ל, שאמר, גם זה היה מחסד האל. מה, כזו גזרה אכזרית, כזה, לוקחים ילדים, חוטפים אותם מהבית, ילד בן 5, בן 6, בקושי מכיר את ההורים שלו, כבר לוקחים אותו לטמיון. אומר, תסתכל ותראה בספרי הנביאים, ספר שופטים וכו', אז היו אנשים מבית ישראל שעבדו עבודה זרה לבעל, הייתה עבודה זרה כזו, בעל, כך זה נקרא. זה מה שאמר למליהו הנביא, עד מתי אתם פוסם על שני סעפים? הייתה מין עבודה זרה כזו. אותם נשמות של אותו דור שהיו עובדי הבעל, החזיר אותם הקדוש ברוך הוא עכשיו בנשמות של הקנטוניסטים, וכאן הייתה הבחינה והבדיקה. אם הוא מוסר נפש לכבוד הבורא יתברך, זה יהיה התיקון למה שאז עבד עבודה זרה בזמן הבית. כך הוא כותב, זה מי יכול להגיד דברים כאלה? זה צריך להיות נביא, שיודע מה שמגלה לו את כל המסתורים בורא עולם. כל פנים, בין הספרים שהוא כתב, אמרנו שכתב את כל הספרים האלה, לתועלת בית ישראל, ליבם של ישראל, אז היה הפוגרומים הגדולים ברוסיה וכו', וסיפרנו, ברחו הרבה יהודים.
עברו לדרום אמריקה, עברו לדרום אפריקה, הרבה, אמריקה עצמה. ואז הוא כתב להם ספר מיוחד, ספר מיוחד, נפוצות ישראל, נדחי ישראל, שאדם נמצא שם בלי קהילה של יהודים, איך יחיה? אין לו בשר כשר, אין לו שבת, אין לו מקווה, אין בית כנסת, אין כלום. אז כותב להם ספרים, הלכות ועידודים וחיזוקים, לא לשכוח, אנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא, עבדיו, באנו לפה לתכלית אחת, לעשות רצונו יתברך. ספר שלם, נבוא עם עוד חיבון, נפוצות ישראל וכו', וכותב להם בדיוק בפרוטרוט. על הכל הוא דאג. אחד החיבורים שלו התחלתי לומר, זה מחנה ישראל, זה בעבור הקנטוניסטים, אלה שהם היו מגויסים בעל כוחם לצבא הרוסי. טוב, מה יעשה שם מסכן? בעל כוחו, אז איך ישמור שבת, איך זה מקשרות וכו' וכו'. כותב להם שם גם הלכות לחיילים הללו, וגם דברי עידוד וחיזוק. שם, בפרק י' הוא כותב בספר מחנה ישראל, אני מקריא קצת מלשונו התאורה, עידוד גדול לחיילים, על מה? אומר, אפילו אם ערה באיזה עניין, חייל, נמצא בצבא הרוסי, שנפל בשבי בידי אויבים המציקים לו, אויבי. הייתה מלחמה, ולקחו אותו בשבי, או גיהנום הדלוקה, מה יעשה? במצב כזה, יצערו אותו, יענו אותו, מה יעשה? מכל מקום, לא ייפול ליבו עליו. לא יתייאש ולא ירים ידיים. איך זה? אני חייל בצבא, עכשיו נפלתי בשבי אצל הלוחמים האויבים שלנו. מי יודע מה יעשו לו? לא ייפול ליבו עליו. וידע מה צריך לתקוע בליבו, להתחזק, כי הכל תלוי בידי השם יתברך. הוא אלוקי האלוקים, אדוני האדונים, והוא גם יכול להפוך ליבם עליו לטוב. נכון שהם אויבים ושונאים, ורוסים את רעתו, אבל בידו, בידו של בורא עולם, לסדר ולדאוג שיהיה להם לב טוב ורחמים עליו, וירחמו עליו, וכמו שכתוב, ונתן לך רחמים ורחמך. אז מה? טוב, אדם נפל בשבי, חייל נפל בצבא, בצבא של האויבים, מה יעשה? העיקר, אומר לו, שיתבונן בנפשו, יחשוב, יעיין, יתבונן, כי הקדוש ברוך הוא לא אבי דינה בלא דינה. זה כלל גדול בתורה. לא עביד קודשא בריך הוא דינא בלא דינא, הכל בחשבון, הכל במשפט והכל בצדק וביושר, ואדרבה, ולפנים משורת הדין. וכמו שאמר הפסוק, הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט. ובוודאי, אם הוא נפל בשבי אותו חייל, נשבע, מה שנפל בשבי, מי גרם לו כל זה? סיבת העוונות שלו. ואז ישפוך נפשו לפני השם. יבוא וידבר עם בורא עולם, כמו שבן מדבר אצל אביו, ישפוך נפשו, יתוודה, יעשה וידוי, חטאתי, עוויתי, פשעתי, וזה יעורר ליבם עליו לטוב. ברגע שהאדם בא וצועק לפני בורא עולם, ומתחנן, ומתוודה, ומצדיק עליו את הדין, אומר, זה יעורר ליבם עליו לטוב, ויבשע מידם. כבר נפתח לו פתח ישועה ופתח הצלה. וכך אמר שלמה המלך. שלמה המלך אחרא מכל אדם. כשבנה את בית המקדש, יש שם תפילת שלמה. בספר מלכים בהתחלה, בפרק שמיני, יש תפילה נפלאה, מישהו קורא את התפילה של שלמה המלך, מביא לרעיון. ושם הוא כותב כך, וכי יחטאו לך, כשהוא בנה את בית המקדש, הרי שנים, זה לא היום אחד, שנים זה לקח, בנו בית מקדש, עד אז היה משכן, אחר כך גנזו אותו, והיה בנוב ושילו וכו', אבל בית ממש, רק זכר שלמה המלך לבנות בירושלים, ושם יש תפילה נפלאה שלו, ואומר, וכי יחטאו לך חלילה חלילה, אם בית ישראל יהיו בעלי עוונות, חטאו, וענפת בם, ואתה כועס על בית ישראל, ונתתם לפני אויב, ונפלו עכשיו לפני אויב, ושבו, לקחו אותם בשבי, זה גיהנום. שבי, אומרת הגמרא, קשה מן הכל, קשה מן הכל, כולו יתבעו. כך אומרת הגמרא, מסכת בבא בתרא. ולקחו אותם אל ארץ האויב, רחוקה או קרובה, לקחו אותו בשבי. מה יעשה מסכן היהודי הזה? מה יעשה? וישיבו אל ליבם בארץ אשר נשבו שם. כשהוא הגיע לגלות השחורה הזו, נפל בשבי לאיזה מדינה, לאיזה אומה. ושבו והתחננו אליך בארץ שוביהם. כשהגיעו לשם, במדינה הזו שנפלו בשבי, לומר, מה הם מתעוררים? חטאנו, הבינו, רשענו, ושבו אליך בכל לבבם ובכל נפשם, באמת תשובה אמיתית, שאדם נמצא בצרות כאלה, נפל בשבי, לקחו אותו למדינה אחרת,
ושבו אליך בכל לבבם וכל נפשם בארץ אויביהם, והתפללו אליך, ואז הוא בא ופונה לבורא עולם ומתפלל ומתחנן, מה? ושמעת השמיים מכון שבטחה את תפילתם, ונתתם לרחמים לפני שוביהם וריחמום. כשיש מצב כזה, והם מתפללים, חוזרים בתשובה, מתוודים, ואומרים ודאי צדיק הוא השם, ומתפללים עומק דליבה לבורא, אז מה יהיה? אז יהיו לרחמים לפני שוביהם. זה יעורר עליהם שירחמו עליהם, למרות שהוא נפל בשבי אצל האויב, יתעוררו רחמיו. ואחר כך מה כתוב? אחרי ששלמה המלך מסיים את התפילה, עונה לו בורא עולם, בני שלמה, ביקשת זה, ביקשת זה, ביקשת זה, הנה התשובה שלי. ויאמר אליו השם, שמעתי את תפילתך ואת תחינתך אשר התחננת לפניי. קיבלתי את כל הבקשות שאתה אמרת, מה ביקשת? שמעתי וקיבלתי ואני ככה אעשה. אז מה רואים? אומר החפץ חיים, נראה מזה ברור שאפילו שהאדם במדרגה התחתונה, שהרי נפל בשבי בארץ רחוקה, בידי המציקים לו, והם לא מכבדים אותו, אדרבה, מענים אותו ומייסרים אותו. מכל מקום לא התייאש, לא יגיד די, מצב אבוד. מה, נפלתי בשבי אצל אלה הרשעים, אכזרים, נגדי. וידע, ידע ברור, שעל ידי תשובתו לשם, כשהוא באמת חוזר בתשובה, מקבל על עצמו, להשתפר, הרתה וידוי קבלה לעתיד, זה יעורר עליו רחמים מלמעלה, ביבשע מן האויבים. כמו שביקש שלמה, והקדוש ברוך הוא הסכים עמו, אמר שמעתי, קיבלתי תפילתך, הבקשות אלה שביקשת, אני מקבל ומאשר. ועל זה אמרו רבותינו, אל יתייאש האדם לפני הפורענות. פורענות זה עונש. אומר החפץ חיים, יש בביאור המאמר הזה שני מהלכים. שני אופנים. אחד, כשאדם נמצא בטובה, לא חסר לו מאומה, יש לו הכל, אז הוא מרגיש את עצמו, אין כמוני, אני בטוח, יש לי ויש לי ויש לי, אשראי. אומר, לא יגבה לי בו ויחשוב, כבר אני מסולק מן הפורענות, לי כבר לא יהיה בעיות. יש לי כסף, יש לי פה ויש לי שם, לא. כי לא ידע האדם מה יוולד ביום. יכול להיות חלילה חלילה, יש לו ויש לו, אבל אדם יכול להפסיד הכל. כבר היה מעשים כאלה. זה צד אחד. ולהפך גם כן. אל יתייאש האדם מפני הפורענות, פירוש. אם האדם חלילה נמצא במצוקה, יש לו סבל ויש לו צער, מכל מיני סיבות, אם זה בריאות, אם זה פרנסה, לא חסר. אז האדם אומר, די, אני אבוד, תראה מה שקורה, הנה עוד יום עבר ועוד צרה ועוד זה, די, מרים ידיים, יתייאש. לא! אם הוא בפורענות, לא יתייאש האדם בנפשו לומר, כבר עבדה תקוותי. למה? כי רבים רחמיו, כמו שראינו. ויכול, הנה כמו החייל הזה, שנפל בשבי אצל האויבים. לכאורה, אבוד, מה? ישברו אותו, יענו אותו, אומר, לא. ויכול להתהפך ליבם עליו מרעה לטובה, בכל עת. וכמו שאמר הפסוק, בערב ילין בכי, ולבוקר רינה. איך זה יכול להיות? כשהלך לישון, הלך עם בחיות וצעקות ויללות, ובוקר רינה. למה? מתהפך ביום אחד. ברגע אחד, ראינו דברים כאלה. בכל ההיסטוריה של בית ישראל, היו מציאויות כאלה, שהלכו לישון בבכי, וקמו בבוקר ברינה. כמו שהיה אצל אמן הרשע, שאז הגזרה כבר הייתה חתומה, ובית ישראל היה בסכנה עצומה, מה היה חסר? כבר היה, כבר הוא, הטבעת בידו, והוא כבר מושל במלך השיקור, והכל בידו, תכנן את זה. והסוף, תעלו אותו על עץ גבוה 50 אמה, למה 50 אמה? אחד אמר לי לפרסום מניסה, אתה מבין שיהיה גבוה לכולם? וגם קבורה לא הייתה לו, לא קברו אותו, צריכים לחפש אותו שמה. יבוא עוד מעט חברים שלו גם כי נתלו אותם שם 50 אמה, לא חסר. המן, הומני, כולם אותו דבר, אתם יודעים, אותו שורש, אותו דבר, אותו סוף. על כל פנים זה בטוח. אז הנה, מצב של בית ישראל היה בכי רע. הנה, כבר הגזרה חתומה, עמדה עבוד העסק. הלכו לישון בבכי, ובבוקר, הנה, אומר הרב, אתה רואה איך בורא עולם מסדר את עולמו. לכן, אומר החפץ חיים, ואפילו אם אדם פה מוסיף חידוש, אדם אומר, מה אתה רוצה? אם הייתי צדיק, אם הייתי חסיד, הייתי בעל מצוות, טוב, אני לא מרים ידיים, אבל אני מכיר את עצמי, מה אני עם החיי, אין לי רק אבונות, מה אני אעשה? אומר, לא, ואפילו אם האדם יודע שאין בו תורה ולא מעשים טובים,
לכאורה, אז זה באמת מצב כזה, מצב ביש. אף על פי כן, לא יחשה מלהתפלל להשם יתברך, שכוח התפילה והתחינה גדול עד מאוד. אנחנו לא יודעים איך מה פועל כוח הבכייה והתפילה והצעקה לפני בורא עולם. אפילו במציאות כזו, כמו שאומר לך, אדם שאין בו תורה ומעשים טובים. וכך אמרו במדרש תנא ואליהו. אליהו נביא זכור לטוב, בא וגילה לנו, במדרש כתוב. אמר הקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, אומר ומעיד, הרי אני מודיעך מקצת דרכי. וכי אנחנו יכולים להבין דרכיו של הבורא יתברך, כל מה שמתרחש מתגלגל בעולם. מי בא בסוד השם? מי בא בסוד השם? ולא נתקנו עלילות, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, בוא, אני אגלה לך קצת מדרכי שתדע צורת ההנהגה של בורא עולם. כשאני רואה בני אדם שהם בהם תורה ומעשים טובים, ולא במעשי ידיהם, ולא במעשי אבותיהם, גם אביו היה כזה, לכאורה גם זכות אבות אין לו כלום, אין לו תורה, אין לו מעשים טובים. רק שהם עומדים ומברכים בתחנונים לפניי ומברכים, באים לפני בורא עולם, מתחננים, בוכים, צועקים, אחד שהוא מדבר עליו, תנא ואליהו, שאין בו שבח תורה ומעשים טובים. אני נזקק להם, פירוש, שומע ועוזר, ולא אומר, מה, אין לו כלום, הוא לא בסדר, אבא שלו לא בסדר, אין להם לא תורה, לא מצוות, לא כלום, מה, אני צריך לשמוע את התפילה הזו? לא, לא, אני נזקק להם, שנאמר, פניי תפילת הערער, ולא בזה את תפילתם, ערער שהוא ריק, אין בו כלום, גם כן, לא מבזה את התפילה שלו. ואמרו, במדרש תנחומה, מביא חפץ חיים, אפילו אם אין האדם כדאי לענות בתפילתו ולעשות עמו חסד. בוחנים בשמיים, פותחים את הפנקס שלו, ריק, אין שלו זכויות, אין זכויות. לא, כי לא כדאי שיענו לו. כיוון שמתפלל ומרבה בתחנונים, אז הקדוש ברוך הוא עושה עמו חסד. ואמרו רבותינו, כי מי גוי גדול כהשם אלוקנו בכל קוראנו אליו. רבי יהודה אומר, בשר ודם יש לו פטרון, יש לו מישהו שעוזר לו, עומד לימינו, עומד לו גב שלו. אם באה לו צרה, קרה חלילה, קרה לאדם הזה, אפילו שיש לו עוזר, איזה שר נכבד, מישהו, אם באה לו צרה, אין נכנס אצלו פתאום. הוא לא מיד קופץ אליו, נכנס לדירה, תעזור לי, לא ככה. אלא הולך ועומד לפני חצרו. בא לחצר שלו, חצר הבית שלו, בית המלכותי, השר הזה, וקורא לו לבן ביתו. הולך קורא לשמש, לעוזר, אומר לו, תגיד לדון שלך, לפטרון הזה, לשר הזה, שאני פה עומד בשער, מבקש להיכנס. בא אליו ואומר, אדוני המלך, אדוני השר, יש פה בחוץ מישהו, רוצה להיכנס אליך, זה שמו, ככה זה הולך. אבל הקדוש ברוך הוא, הנהגת הבורא לא כך, אינו כן. ואם בא לאדם חלילה צרה, לא יקרא, לא למיכאל ולא לגבריאל, אלא הוא צובח לבורא, והוא עונה לו, הוא מה שאמר הפסוק, כל אשר יקרא בשם השם, ימלט, ימלט. ואפילו, אומר החפץ חיים, אם העתיר, אדם בכה והתחנן הרבה, ורואה שלכאורה לא, לא, לא השתנה המצב. ואפילו אם יתיר להשם וירבה להתפלל ולא נענה לכאורה, אף על פי כן יאמץ ליבו לחזור ולהתפלל, ובוודאי דבר ברור, אין בזה ספק, תבוא השעה שתתמלא בקשתו, וכמו שאמרו במדרש, אמרו רבנן, יש תפילה שנענית אחר 40 יום, יש תפילה שנענית אחר 3 ימים, ויש תפילה שנענית ליום אחד, ויש שנענה מיד, וכדכתיב, אני תפילתי לך השם את רצון. זה דוד המלך. דוד המלך כל מה שפעל בדרך תפילה. אומרת הגמרא במסכת מגילה, כמדומני בדף י"ז, בא דוד, בא תפילה לעולם. הוא מה שכתוב, ואני תפילה. כבר אמרנו, הוא לא התכוון לומר ואני תפילה, שהוא נתהפך להיות סידור, אתה מבין? ואני תפילה, ואני איש תפילה. כל מה שפעל, דרך תפילה ותחנון, והקדוש ברוך הוא שומע, שומע תפילת כל פה, יהיה מי שיהיה. אמר רבי חייא, כתיב, קווה אל השם, חזק ואמץ ליבך וקווה אל השם. הווי מתפלל וחוזר ומתפלל. ויש שעה שיענו לך, והתפילה הזו היא תתקבל. מוסיף החפץ חיים, כשמדברים על תפילה, אז אדם חושב, מה הכוונה תפילה?
תפילת 18, תפילת העמידה, שחרית, מנחה, ערבית, אומר לא. אומר הרב, חפץ חיים זצ"ל, ומה שאמרו שיתפלל על העניין הזה לשם יתברך, איננו דווקא בתפילת 18, אלא בכל זמן שירצה. מתי שאתה רוצה, אתה יכול לבקש ולהתפלל. ויכול להעתיר לשם, וגם תפילה זו איננה דווקא בלשון הקודש. הוא מדבר עכשיו עם החיילים, לא כולם ידעו לשון הקודש, ידעו רק רוסית. מה, אני אפל עכשיו ברוסית? אומר, כן, קדוש ברוך הוא שומע כל לשון וכל תפילה, בפרט אם זה בא מיום קדליבה, בתחנון, בבקשה, רק אתה, עוזרים לו. ואפילו בלשון שמורגל בו מנעוריו, איך שרגיל, איזה לשון שלימדו אותו והוא רגיל בזה, יתפלל. ואומר החפץ חיים, שתי עצות יקרות שפועלות שהתפילה של כל אחד, כל מי שפונה לבורא יתברך, שומע תפילת כל פה, שני עיקרים, יסודות, שכדאי לנו לאמץ, ואז התפילה נשמעת ומתקבלת. א', שתהיה התפילה מעומק הלב. עומק הלב, בתחנונים, עומק הדיב... לא, לא רק פטפוט מלמעלה, לא, מעומק הלב. לא מהשפה ולחוץ. וגם אם יכול לעורר לבבו לבכי, שהוא ממש יש לו דמעות ובוכה, מה טוב? הרי אמרו רבותינו, כל השערים ננעלו חוץ, משערי דמעה שלא ננעלו. זה בוקע את כל הרקעים ומגיע עד כיסא הכבוד. עוד, מביא פה את הסגולה הידועה, כשמתפלל, יכוון שהתפילה שלו תלך דרך ארץ ישראל, ומשם לירושלים, ומשם לבית קודשי הקודשים, ואז סגולה נפלאה שהתפילה תבוא ותתקבל בשמיים. וכמו שהבאתי מהפסוק לאל, אומר החפץ חיים, והתפללו אליך, כמו שדוד שלמה המלך אמר, דרך ארצם שנתת לאבותם והבית אשר בנית לשמך. ועל זה סיים הפסוק שם בספר מלכים, ושמעת השמיים, השמיים זה כינוי לבורא יתברך, מכון שבטך את תפילתם ועשית משפטם. וכך אמרו בגמרא במסכת ברכות דף כ"ט, וכשיעשה כן, כשאדם כך פונה לבורא, מעומק דבליבה, בתחנונים, בצעקה, כמו שראינו אצל אבותינו, אז התפילה הזו מתקבלת ונשמעת, ובוודאי, שים לב מה אומר החפץ חיים, בוודאי לא תשוב תפילתו ריקם. עד כאן דבריו הקדושים של החפץ חיים מספר בני ישראל, פרק עשירי, ובאמת, ככה זה גם במדרש. במדרש שמות רבה, הקראנו את זה פעם בהזדמנות, אומר, באים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, ריבונו של עולם, הנה, יש לנו פרשיות מפורשות בתורה, בספר ויקרא, אם חלילה חלילה אדם נכשל בחטא. מה יעשה? מביאים קורבן, אז מה הם אומרים? ריבונו של עולם, נשיא, מלך, חוטא, מביא קורבן. מה הקורבן של מלך? שעיר. שעיר זה הזכר, ש... כמו כבש של העז, זכר של העז, עז זה לשון נקבה. אין עיזה, זה בסיפורים יש עיזה, אבל אתה מבין. אבל השעיר זה המלך צריך להביא. אם חלילה חטא באיזה חטא, למשל אכל חמץ בפסח, דוגמה אני אומר, כן? שוגג, הכל בשוגג. אז צריך להביא קורבן. מה הקורבן שלו? שעיר. כן? מביא קורבן, תכפר לו. אנחנו, מה איתנו? אנחנו בית ישראל, מה יהיה איתנו? אמר להם, תביאו קורבן גם אתם. יש גם קורבן חטאת. חלילה אדם חילל שבת בשוגג. לא ידע. צריך להביא קורבן חטאת, נקבה. צעירה, כבשה. אמרו לו, לא, עניים אנחנו, ואין לנו להביא קורבנות. אם אני צריך להביא קורבנות על החטאים שלי, אני צריך להביא כמה עדרים. אתה מבין? לא אחד. חלילה בשבת, לא למדת הלכות, לא יודע. לא במזיד, חס ושלום. אבל לא יודע, פה יכול לבשל, ופה יכול לעשות בורר, ופה יכול כל מיני דברים לעשות. שוגג גמור, אבל זה חטא. שוגג זה לא פותר. אצלנו שוגג, הייתי שוגג ומחייך. אתה מבין? זה כמו שאמר הגאון רב חיים וולוז'ין, הזכרנו את זה הרבה פעמים, קורע את הלב. אומר הרב בספר רוח חיים של מסכת אבות, מעשה באדם אחד שזכה להיות אהובו של מלך. המלך אוהב אותו. כל מה שמבקש, נותן לו. תביא לי את זה, בבקשה, תן לי את זה, תביא לי כסף, תביא לי אוצרות, נותן לו, אוהב אותו. כשיש אהבה של המלך אל אחד, נותן לו כל מה שיבקש. טוב, יפה, המלך אוהב אותו. יום אחד, אותו אדם, בשוגג, שוגג גמור, שוגג קרוב לאונס, שאתה כוס רעל, אתה מבין? רצה לשתות קוקה קולה וזה מה שעלה בידו, השם ישמור.
בא אצל המלך ואומר לו, אדוני המלך, כך וכך הסיפור, תציל אותי. מה אני יכול להציל אותך? רעל זה דבר ממית. אבל הייתי שוגג, טעיתי, לא עשיתי בכוונה. אמרו, טוב, מה אני יכול לעשות? גם רעל הורג בשוגג, זה לא צריך שיהיה בכוונה. אז מה אני אעשה? אמרו, מה אני יכול לעשות? אני אעשה לך קרן משניות לנשמתך, מה אני יכול לעשות? אדם שותה בשוגג, שוגג, טעיתי, רציתי לקחת את הכוס הזה, וטעיתי, החלפתי לקחת את כוס אחר. אבון שוגג זה רעל, גם זה ממית, אז צריך להביא קורבן. היום שאין לנו קורבנות, יש עצות, נראה בהמשך. על כל פנים, אומרים ישראל, אנחנו עניים, אני צריך להביא את כל השגגות שלי, אחד קורבן כזה, קורבן כזה, איפה? אמרו לה, כדי לקדוש ברוך הוא, עניים אנחנו, ואין לנו להביא קורבנות. אז מה נעשה? אמר להם, דברים אני מבקש. וכי קורבן אני רוצה, דברים אני מבקש. שנאמר, קחו עמכם דברים, ושובו אל השם, ואני מוחה לכם על כל עוונותיכם. טוב, דברים, מה הכוון הדברים? אומר הרב, המדרש אומר, מדרש בשמות רב הפרשה למתחת, אין דברים אלא דברי תורה, שנאמר אלא הדברים אשר דיבר משה. טוב, תבוא לשיעור, תלמד, יש דף יומי, יש משניות, יש הלכה, יש מוסר, יש הרבה חיבורים של רבותינו, תלמד, יחפר לך, נראה בהמשך. טוב, עכשיו בא אחד, מטענה חדשה, אמר לו, אין אני יודעים, אני לא יודע ללמוד, אתה מבין? לא יודע לקרוא, מה יהיה איתי? לכאורה, טוב, מה יהיה? אמר להם, טוב, נתן לכם עצה אחרת. פללו לפניי, בכו לפניי, ואני מקבל. להתפלל אתה לא יכול, לצעוק לבורא אתה לא יכול, באיזה שפה שאתה רוצה, איזה שפה, הכל מתקבל בשמיים. מביא ראיה הקדוש ברוך הוא, אבותיכם, האבות שלנו, שהיו במצרים, כשנשתבדו במצרים, מה היה להם? לא נראה לי שהיה שם שיעור בדף יומי, ככה נראה לי, אולי אני טועה, אבל ככה נדמה לי. אז מה? מה פעל שנהייתה הגאולה? איך נגאלו? בתפילה פדיתי אותם, שנאמר, וינחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו אל השם, צעקות, בחיות, זה פעל, זה העביר את רוע הגזרה. אדם לא יכול לבקש, אדם לא יכול להתפלל, לא יכול לבכות, לא יכול לצעוק בפני הבורא, לא יודע, אני לא יודע ללמוד, יש לך עצה אחרת, תפילה, ממקדי ליבה. בימי יהושע, גם כן היה צרות. לא בתפילה עשיתי להם ניסים, שנאמר, ויקרא יהושע סמלותיו, ואז עשה את המלחמה, נטע בכידון וכו'. וכן, בימי השופטים, גם כן היה סבל מר, מהאומות שרדפו את ישראל, מה כתוב שם? ויהי כי זעקו בני ישראל לשם, הושיע אותם מיד אויביהם. אתה רואה? התפילה, הצעקה שבוקעת מעומק הלב, פועלת. בימי שמואל, שמואל הנביא, הקדוש ברוך הוא מראה להם, לפי כל סדר הדורות, מה התרחש. לא בתפילה שמעתי להם, שנאמר, ויזעק שמואל אל השם, בעד ישראל, ויענהו השם. זה הכלל, זה, יש לכולנו את הכוח הזה. אדרבה, הקדוש ברוך הוא מחכה לזה. שומע? אין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא. ככה לשון המדרש בתנחומא פרשת בית חנן. שמע טוב, אין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא. שנאמר, שומע תפילת כל פה, כל פה, יהיה מי שיהיה, אם בא בתחנונים, בא בבקשה סליחה, לפני בורא עולם, צועק, בוכה, מתחנן, שומעים, שומעים, אין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא. מי פוסל? אנחנו. אתה אומר לה, תפלל, תבקש, אתה תשמע, אתה יודע מי אני, אתה מה אני עשיתי, אתה יודע זה בגלגול הזה. מי יודע בגלגול שעבר גם מה עשית, מגלגל גלגולים. כל זה הבל הבלים. אין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא, שומע תפילת כל פה, יהיה מי שיהיה, פונה לבורא יתברך, ראינו מה שלמתו נחפץ חיים מקודם. אומר, מסיים המדרש, וכן אנשי ירושלים, אף על פי שיחיסוני, להכעיס פירושו של דבר שעושה להרגיז. יש אחד שוגג, לא ידע, באמת לא ידע, ויש אחד שיודע ועושה בדווקא. להרגיז, אנטי מה שנקרא, להכעיס. אז אחד כזה, אתה בא להכעיס אותי ועכשיו אתה בא אליי, מבקש, מתחנן, מסתלק מפה. לא. באנשי ירושלים, אף על פי שיכעיסוני, עשו במזיד, להכעיס, לקנטר. אומר, לא פסלתי את הבקשות שלהם. בחו לפניי וריחמתי עליהם, שאמר בספר ירמיה, כה אמר השם, רנו ליעקב שמחה וכו'. הווי אמור מעתה. אינני מבקש מכם, לא זבחים ולא קורבנות, אלא דברים שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. דברים, כבר ראינו פה במדרש,
עניינו דברי תורה, שדברי בחסד ואמת יכופר עוון, והעריך בזה בנפש החיים שער ד' פרק למד א', מומלץ לכולם ללמוד את הדברים האלה, בפרט בימי השובבים, ודברים, כמו שאמרנו, דברי תורה, דברי תפילה. אני רוצה להשלים את הדברים הללו בפסקה, מה שהבאתי פה מספר נפש החיים שער ד' פרק למד א', הוא מדבר שם על כוח ועיזוז נוראות נפלאות דברי תורה שהם כפרה לאדם, על כל העוונות, ומביא מהגמרות, מביא מהזוהר, מביא מהרבותיות במדרשים, פלאות. פרק שלם מעריך בדבר הזה, ומסיים, שם אני רק את הסיום קורא, מקריא דבריו הקדושים. התנא במסכת אובות אומר, כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה. ולא עוד אלא שכל עם כדאי לו, נקרע, אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריאות, משמח את המקום, משמח את הבריאות וכולי, מעריך בהרבה שבחים. ונעשה כמעיין המתגבר והולך. מה ביאור המושג הזה, שאדם שעוסק בתורה, בפרט אם זו תורה לשמה, והיום בזמננו כל תורה זה תורה לשמה, בשביל כבוד הוא לומד, מבזים אותו ורודפים אותו, פרזיטים וכו'. הכל זה לשם, לשם תורה, כמו שאמר החפץ חיים. כל פנים, נעשה כמעיין המתגבר והולך. מה זה מתבטא? מה זה מתבטא? אומר הרב, בשער ד' שם פרק למד א', מה שאמרו, בפרק עניין תורה, פרק רב דאבות, ונעשה כמעיין המתגבר והולך, יש מקום לפרשו גם לפי העניין הנ"ל, שהוא העריך שם בהרחבה, שכוח התורה לטהר ולזכך ולמרק כל עוון שאדם נהיה נקי. מה? מה זה מעיין? אומר, מעיין יש לו נביעה תמידית, המים נובעים ויוצאים ברצף כל הזמן. מוסיף הרב ואומר, לפעמים נרפש המעיין בהרבה רפש וטיט. מצטבר שם, כשהמים זורמים, מצטבר לכלוך, רפש וטיט, כל מיני לכלוכים, כל מיני זוהמה. עם כל זה, למנוע את הנביעה אי אפשר, המעיין תמיד בוקע ויוצא. עם כל זה, נובע המעיין, בוקע ומתגבר והולך מעט מעט. המים זורמים, המים זורמים, אפילו אם לא נהיה בשטף כמו שהיה בתחילה, אבל הנביעה לא מפסיקה. המים ממשיכים לזרום לאט לאט, וברבות הימים, יעבור עוד יום ועוד יום ועוד חודש וכו', מתגבר ומתגלה לגמרי, ומתפשט כמאז. בסוף כל הלכלוך הזה נדחה, והמעיין, המים שלו ממשיכים לנבוע ולצאת כמו שהיה מעיקר. אפילו שבנהיה שם לכלוך וזוהמה ורפש, בסוף הכל נדחה, ידוע, וככה הוא ממשיך את הנביעה שלו. זה המשל. מה הנמשל? כל העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה ונעשה כמתגבר. מה זה הנמשל? מה התכוונו פה רבותינו ללמדנו? כן, העוסק בתורה, אדם שלומד תורה, בפרט אם זו תורה לשמה, לא בשביל כבוד ולא בשביל פרנסה, אלא לעשות נחת רוח לבורא, כאשר ציווני השם אלוקי. גם אם נתלכלך בתחילה, בעוונות וחטאים עצומים, תקשיב טוב, מדברים פה על מציאות שחלילה חלילה אדם נזדהם, נתלכלך בעוונות וחטאים עצומים. וטבע מאוד ברפש וטיט מצולות הרע חס ושלום. ירד עד יותה התחתונה, כמו אבותינו במצרים, שירדו עד יותה התחתונה. אז לכאורה, מה אתה רוצה? כבר אבוד הסיפור. לא, עם כל זה, על ידי עסק התורה, יהיה נכון ליבו בטוח, שבוודאי המאור שבא יחזירו למוטב. זה לא יהיה ברגע אחד, אבל כמו שהוא אמר, המעיין הזה, אפילו שנתלכלך ונהיה שם הרבה טיט ורפש, המים בוקעים ויוצאים לאט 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 לאט, בסוף מתגלה המקור, המעיין, והנביאה ממשיכה כמו שהייתה, מתפשט כבתחילה. אותו דבר גם פה, אדם שחלילה ירד נורא, חטא בנתלכלך בעוונות וחטאים עצומים, ונטבע מאוד ברבש ותית מצולות הרע חד ושלום, עם כל זה, למרות כך, על ידי עסק התורה יהיה נכון ליבו בטוח, שבוודאי המאור שבא יחזירנו למוטב. ומה יהיה? והטוב, לאט לאט, עוד לימוד, עוד תורה, עוד משנה, עוד הלכה, והטוב מתגבר והולך על הרע שבו מעט מעט, כמו שראינו במשל של המעיין, לאט לאט כל הרפש והתית נדחה, עד שבסוף בהכרח יתגבר הטוב ויתפשט בכולו לגמרי. זה מוכרח להיות כך. בתנאי
שלא יפסיק. צריך כמו המעיין, שהנביאה שלו נמשכת ונמשכת, בסוף זה דוחה את כל הלכלוך, גם אם אדם חלילה בתחילה שקע בעמקם צולות הרע, כמו שאומר הרב, שקע מאוד מאוד, אבל שלא יפסיק, יבוא לשיעור, יבוא ללמוד, ילמד בבית, ילמד בכל מקום, בסוף יתגבר ויתהר, כך הוא אומר, הטוב, והוא מדגיש שזה לא דבר שיתכן ואולי בשמע בספק, לא, יהיה ליבו נכון בטוח שבוודאי המאור שבא מחזורו למוטב, והטוב יתגבר והולך על הרע שבו מעט מעט, ולבסוף בהכרח, זה דבר מוכרח, מוכרח המציאות, יתגבר הטוב ויתפשט בכולו לגמרי, והרי הוא מתקדש מטומאתו, כל הטומאה פקעה ופרחה טהרה בכולו. וכן מה שאומר התנא שם, נעשה כמעיין מתגבר ומכשירתו להיות צדיק, חסיד, ישר ונאמן. תראה איזה דרגות כשאדם עוסק בתורה. צדיק זה שאחד מדקדק בהלכה, שעושה את הכל לפי גדרי ההלכה. חסיד זה מי שעושה לפני משורת הדין, שכבר עושה את הכל בדרך חסידות, כמו שעריך הרמח"ל במסילת ישרים. צדיק, חסיד, ישר, ישר זה כבר בעל השגה. יכול להגיע לרוח הקודש, יכול להגיע כבר לדרגות רוחניות עליונות. נאמן זה כבר מדרגה עליונה, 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 כמו משה רבנו, ובכל ביתי נאמן, זה דרגה עליונה, עליונה, אשרי הזוכה. כל פנים, כל זה מתחיל ממי, מכל העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה, עד מציאות כזו, שאפילו כמו שאומר הרב, נזדהם ונתלכלך, נעשה כמה נגבר, ומתקדש מטומאתו, ואמר שם מכשירתו להיות צדיק חסיד, ומדייק את המילה, מה זה מכשירתו? מה זה מכשירתו? מה זה, מה כתוב פה? מה אתה נשתמש דווקא במושג הזה, מכשירתו להיות צדיק חסיד? אומר מכשירתו מלשון הכשר כלים. אדם היה לו כלי, כלי בשרי, בטעות, בשל שם חלב, אז כלי הזה כבר נפסל, נבלע בו בשר וחלב, או להפך, היה כלי בשרי ובטעות בשלו שם בשר טרף. הכלי הזה נפסל, אז מה עושים? מכשירים את הכלי. אז רואים שלשון מכשר, פירושו של דבר, שמוציא ממנו את מה שנבלע בו. הכשר כלים, היה בו, נבלע בו חלב, נבלע בו בשר, או בשר טרף, מכשירים אותו, לוקחים אותו במים החמים, מכשירים אותו ויצא. מכשירתו להיות צדיק חסיד ישר ונאמן, אמר התנא לשון הכשר, הגעלה וליבון מפיגול, מה שנבלע, הבליעה. של גאולי הרע שהיה בו בתחילה, הכל נפלט החוצה, יוצא נקי, צח מצוח צח, וכמו שאמר הפסוק בספר ירמיה, הלא כל דברי כאש נאום השם, מה זה אש? כל דבר שבא באש נטהר, אתה רוצה להכשיר אותו, לקח אותו באש, יוצא הכל נפלט, נפלט החוצה, שהתורה מלבנתו, מכשירתו להיות צדיק חסיד ישר ונאמן, וכך אמרו במדרש תנחום הפרשת ויקהל, התורה מטהרת, ליבן בחיליותיהן של תלמידי חכמים. זה מה שאנחנו צריכים לדעת בימים האלה של ימי השובבים. לא בחינם יוצאים הפרשיות האלה, כבר אמרנו הרבה פעמים שהפרשה והזמן שקוראים את הפרשה זה הולך ביחד. וסיפרתי פה את הסיפור המפורסם על האדמו"ר מבעלז צ"ל, איש אלוקים קדוש ונורא, שפעם ביקשו ממנו, זה היה בשבתות הקיץ, שיבוא לבחון את התלמידים. סיפרתי פה פעם, בא זה היה בימי הקיץ, וכשנכנס לכיתה, היו שם, היה תלמיד אחד שכל הזמן היה מתעטש ונראה כאילו מקורע. טוב, בקיץ זה לא שכיח, בחורף זה מצוי, אבל בקיץ זה לא מצוי. שאל אותו הרב, תסלח לי בני, איזה פרשה אתה לומד בכיתה? אמר לו, פרשת חיי שרה. אמר לו, זה של החורף, אתה מבין? אתה נמצא בחורף עדיין, אתה מבין? יש שייכות. כך הרב מיד קלט, זה לא ייתכן. מה, בקיץ הוא מתעטש כל רגע, מנקד את האף, מה קרה? אתה עדיין שייך לחורף. אם עכשיו אנחנו קוראים פרשיות השעבוד ופרשיות הגאולה, פרשה שם כבר מתחיל העונש לפרעה, פרעה מתחיל לקבל את המכות, כן, בריבית וריבית וריבית, בלי יותר עסקה. על כל פנים, אז הפרשיות הללו מלמדות אותנו גם כן, אפילו אדם הגיע למדרגה רוחנית ירודה, והאור החיים הקדוש בפרשיות האלה מעריך איך היו בית ישראל חלילה באיזה מציאות עלובה, אנחנו לא מבינים, על עצמי אני אומר, מדברים, ממתת שערי טומאה, אני לא מבין מה זה בכלל, מה זה שער ומה זה ממתת ומה זה ממזיין, אבל אני לפי עניות דעתי מבין שזה מין דרגה רוחנית ירודה מאוד מאוד מאוד, עד שהרמב״ם בהלכות עבודה זרה, סוף פרק ראשון, אומר, וכמעט קט, לא היה חסר הרבה, לא היה חסר הרבה,
שבית ישראל היו במצרים, עם כל הבירי אותנו המצרים, עם כל התומעה של מצרים, ערוות הארץ, כל הכישופים וכל מה שהיה שם, כמעט קט נעקר מה ששתל אברהם אבינו, האמונה בבורא יתברך, וחזרו ישראל לטעות אומות העולם. ככה בערך לשון הרמב״ם. היו חוזרים להגיע למציאות כזו של כמו אומות העולם, שכחו את הבורא, עובדי עבודה זרה, משתחנים לעץ ואבן. עד כדי כך, כזו ירידה רוחנית נוראה, נוראה. ואז גאל אותנו בורא עולם ברחמיו וחסדיו, ולא לפי מעשינו, לא לפי מעשינו. אבל מה, כמו שאומר לך, מה עשו אבותיכם במצרים? ויצעקו, ויזעקו, ולטעת שבתם אל השם. היו צועקים, ריבון העולמים, לא יכולים, כבר מה נשאר לנו? מן העבודה, סיפרתי פה פעם, מה שמביא בספר מעם לועז, אומר, מה זה מן העבודה? אמרו ריבונו של עולם, זה הרשע, הצורר הרשע הזה, פרעו, לקה בצרעת. כמו שכתוב במדרש, רש"י מביא. ואז אמרו לו החרטומים של המחשפים שלו, יש לנו סגולה, יש לנו פתרון שתהיה בריא. מה? תרחץ בדם תינוקות של בית ישראל. כמה כל יום? 300. 150 בבוקר, 150 בערב. אתה יודע מה זה? לקח תינוקות כאלה, חלילה חלילה, ואחר כך עושה מה שעושה, ובדם שלהם רוחץ. נורא נוראות. נורא נוראות. ומביא שם בספר מעם לועז, שאת מה הוא לקח דווקא? את הבחורים. לא סתם ילד, דווקא בחור. אמרו לו שזה סגולה בדוקה, אתה מבין בחור. ותעל שעבתה מן העבודה. אמרו ריבונו של עולם, בסוף נצא מפה, אבל לא יישאר בחורים שיעבדו במקדש. מן העבודה, לא העבודה שלהם, העבודה הפיזית ששעבדו אותם ושברו להם את העצמות. מן העבודה, לכבוד הבורא יתברך. הרי בסוף נצא מפה. אז מה? לא, אז היו הבכורות עובדים במקדש, עד שקרה מה שקרה בחטא העגל, שלקחו את זה מהם, העבירו את זה לשבט הכהנים הלוויים. אז עכשיו לא נשאר לנו בכורות, כל יום 150, כל יום בבוקר, בערב, מה יהיה? מה יהיה? לכן הצעקה לא הייתה רק צעקה לעצמם, אוי, הסבל הנורא, באמת סבל נורא, אבל גם מן העבודה, ריבונו של עולם, תזכור, יהיה לנו בית מקדש, יהיה לנו, כמו שכתוב מדרש, יהיה להם מעליהם מגילות שמשתמשים שהם בשבתות ורואים איך בסוף תהיה גאולה. אבל מה יהיה? לא יישארו בכורות במצב הזה. מן העבודה, כך הביא בעם לועז, זה נורא נוראות מה שכתוב פה. ששיתף גם כן את צער שמיים, לא רק על עצמו בוכה. מה יהיה עם עבודת הבורא יתברך? ככה שמעתי, ככה אומר לו הקדוש ברוך הוא. שמעתי את נהקת, וגם אני שמעתי את נהקת בני ישראל. אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. לא שכחתי, יש לנו ברית אבות. ברית אבות לא תופר. אמר רבנו תם, בתוספות בשבת דף נ"ה, שאפילו לאותו מאן דאמר בגמרא, שאומר, תם הזכות אבות, יש כזו שיטה, מכל מקום, ברית אבות לעולם לא תמה. ולכן אומר, ואזכור את בריתי, יש לנו ברית. בורא עולם קראת ברית עם אברהם, עם יצחק, עם יעקב, יגאל אותנו, יעמוד לימיננו, תמיד איתנו, יביא אותנו לארץ הקודש, יעלה אותם, כך הוא אומר להם. אני לא שוכח את זה, הברית חתומה, ברית מחייבת שני הצדדים. ברית בין הבתרים, מה אמר לו? גם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי. גם הם יקבלו את החשבון שלהם. כבר דיברנו פעם בשם רב סעדיה גאון, שאמר דבר נורא, הביא אותו רבנו יונה באבות, הרבה ראשונים הביאו את זה. אומר רב סעדיה בספר מנות ודעות, תתבונן ותעיין ותבין. מה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים? שיהיה לך זרע, ויהיה לך בנים ובני בנים, אבל הם ילכו לגלות. בסוף יהיו שם משועבדים 400 שנה, ועינום ועבדום 400 שנה, והסוף אני גואל אותם, וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי. אומר רב סעדיה, יש בזה שתי שיטות, אבל אני אגיד את איך שאנחנו מבינים. דן, זה שתי אותיות, דן אנוכי, דן זה שתי אותיות. מה יצא? מה יצא? כל הפרשיות שלנו. בוא תקרא, פרשת וירא, פרשת בו, כל המכות שהיה שם. אנחנו קוראים את זה מהר, דם צריך להכין כמו עשרת בן המן הגגי בנשימה אחת. אבל תתבונן, מה זה מכת דם? יש בת מחילתא, כמה זמן היה מכת דם? יש אומרים, משה רבנו היה מטרה בהם שלוש שבועות. שלוש שבועות אומר, תיזהרו. אם לא תשמעו בקולנו, ולא תשחררו אותנו, שלוש שבועות מטרה, יבוא לכם מכת דם, מכת קינים, רק אדם שומע את המילה קינים, מתחיל להתגרד, קינים, אתה מבין? וכולי וכולי, ויש אומרים להפך, היה מטרה שבוע, והמכה הייתה משמשת שלוש שבועות. שלוש שבועות דם, שלוש שבועות קינים, וכולי וכולי. תבין מה עבר עליהם, איזה גיהנום. מטרה בהם. כל זה, איפה מונח?
בשתי אותיות. דן! יש אומרים שתי מילים, דן אנוכי, אבל משמע שם זה שתי אותיות. דן, מזה יצא כל מה שיצא, הניסים והנפלאות, עשרת המכות, קריאת ים סוף, וכל הפלאות שהיה לבית ישראל שם, זה לא נגמור עד הבוקר, אם נבוא לתאר בדיוק מה זה, מה זה דם ומה זה צפרדע, מקרקרת לו מתוך הבית, אני רוצה להגיד בוקר טוב, קווה קווה קווה, אתה מבין, זה מה שיוצא לו. אבל לא נדבר על זה עכשיו. אדם צריך לעצמו, בפרשה שלנו, יתאר לעצמו, יחשוב. אנחנו קוראים את זה מהר, אבל תתבונן, תעיין. במעם לועז מאוד מעריך בדברים הללו. כל זה מונח במילה הקטנה, דן, שתי אותיות. לעתיד לבוא, גאולה שלמה בקרוב ממש, שלא כתוב עליה שתי אותיות. כל ספרי הנביאים מלאים איך תראה הגאולה עתידה. תפתח ספר ישעיה, כולו נחמה כמו שאמרנו. תפתח ספר ירמיה, בסוף, כשהוא מדבר שם על מפלת האומות, על מואב, על עמון, על פלישתים, והוא צועק, אוי, אוי, כשהוא רואה בחזון, בנבואה, מה יהיה, מה יקרה לאומות העולם. אתה מבין? כל ספרי הנביאים, תרי עשר, תפתח תרי עשר, הושע ויואל ונחום וחבקוק וחגי וזכריה וכו'. תודה רבה לעיריית ירושלים שעשתה לנו רוחבות שאנחנו יודעים מי הם הנביאים האלה, אתה מבין? אם לא, הייתה אומר לאחד חבקוק. חבקוק, מה זה? לא יודע, לא שמעתי, לא ראיתי. היה פעם דואר שם ברוחב הזה, זה אני זוכר. זה הכל ברוך. אבל אדם יקרא, יעיין, יראה שם פלאות, איך הם מצפים ומודיעים. מה יהיה, רואים בחזון, הם רואים את זה. מה יהיה לעתיד לבוא? זה לא רק שתי אותיות, זה אלפי מילים, אלפי פסוקים יש שם. מי יודע, מי יכול לתאר ולשער משהו, איך תראה הגאולה עתידה. וזה לא רחוק, בקרוב יהיה בעזרת השם. רואים בכל הסימנים התקיימו כמו שאמרו. אז לדעת, לדעת מה אנחנו צריכים, מה התפקיד שלנו. דברים אני מבקש מאיתכם. דברי תורה, לבוא יותר לקביעויות, לבוא ללימודים. ברוך השם, עכשיו סיפרו לי שנפתחו עוד המון המון שיעורים של דף יומי. מי שיכול להצטרף לזה אשרף. והיום יש ספרים שמקילים את הלימוד, עדיין יכול ללמוד את זה, יש לו ביאור מפורט, מפורש, כל מילה ומילה, הוא לא צריך לשבור את הראש, מה זה, איך ידמי ואחר מהסקינן, אתה מבין, הכל מבואר מפורש, ויכול להרוויח מאוד מאוד. תלמוד הבבלי אומר רש"י במסכת ברכות דף י"א, שהוא עיקר התורה, וממנו הוראה יוצאה. זה הלימוד של הגמרא, זה העיקר. ואמרו בעלי הרמז, גמרא ראשי תיבות, כולם יודעים את זה, גבריאל, מיכאל, רפואל, אוראל. יש לך ארבע מלאכים איתך, הוא, כדאי, כדאי. אתה מבין? לא אכפת, העיקר שיהיה דברי תורה, דברי תפילה, ולא יגיד מי ישמע לי ומי יענה לי וכו' וכו'. אין דברים כאלה. קראנו, אומר לו החפץ חיים לחייל, נפל בשבי, מתעללים בו. אומר, אתה תתפלל, הקדוש ברוך הוא עונה, הקדוש ברוך הוא שומע. אין הקדוש ברוך הוא פוסל תפילת כל נברא. זה מה שהוא אומר לו. שמעתי, שמעתי את נעקת, תודה רבה. שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ביד חזקה ובאכזריות, שמעתי ואזכור את בריתי. אין דבר כזה, אני לא נוטש, כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. באיזה מצב שיהיה, אנחנו נחלתו של בורא עולם לעד עולמי עולמים. על הדעת הדברים האלה ולהתחזק, וכמו שראינו, שאדם יהיה מוסיף והולך, הן בתורה, הן בחסד. מביא חפץ חיים במקום אחר, שהיו ישראל גומלי חסדים זה עם זה. פלא פלאות, במצרים, פלא פלאות, אדם בא, משועבד, כל יום היה צריך לבנות 400 לבנים, 400 לבנים, כמו שהביא הרוקח מהראשונים, זה הייתה המכסה, 400 לבנים אתה צריך לבון מהתבן שנתן להם וכו', ואם לא, לא הספיק, עשה רק 390, בבנים שלו ישלם רחמנא ליצלן, רחמנא ליצלן, לקחו את הבן ושקיעו אותו בכותל, כמו שידוע. נוראות, איזו אכזריות שזדונית, סטנית. ואמרו, אנחנו נכרות ברית אחווה. איש את יחיו יעזור, אחד בא כולו רצוץ ושבור. טוב, מה, אין לי כוח לעצמי, אבל אני צריך גמול חסד עם השני. איזו מילה טובה, איזה עידוד, איזה חיזוק. לפעמים זה מחיי נפשות. כרתו השבטים ברית אחווה, לשון המדרש בתנא ואליהו. הקדוש ברוך הוא שכח את זה? מעונים, נרצעים, שדודים, בסבל נוראי, אבל גם חושב על השני, אני אדאג לו, מה שאני יכול לעזור, ככה, אם יש את הקחים לכם דברים, מתפלל, צועק, לומד, עם חסד, דידן נצאה, פרעו וכל חילו תבעו בים, אלפים מרבבות, בפרשות הבאות נגיע, זה מה שאנחנו צריכים בימים האלה, שאנחנו גם כן צריכים את הזכויות האלה, שיקחים לכם דברים, ולא יגיד מי אני ומה אני וכך עשיתי וכך זה והמצב שלי. מכשירתו להיות צדיק, חסיד, ישר ונאמן. לשון הגעלה, לשון פליטה, הכל יתבטל.
זה כוח התורה, וזה שהקדוש ברוך הוא אומר, מה ביקשתי מאבותיכם? דברים, קוראים לכם דברים. אלה משהו אחר, קוראים לכם דברים, תפילה ותורה, אלה העמודים שאנחנו צריכים להחזיק בהם, ובוודאי, כמו שהקדוש ברוך הוא גאל את אבותינו בימים ההם מכוח הדברים האלה, יגאל אותנו לאלתר, לגאולה שלמה, לתשעת עולמים, אנחנו בכל ישראל אחינו לבשורות טובות, גאולה שלמה, תשובה שלמה,